רון, אני כרגע לכיוון 89, תעדכן אותי שם במסוק אם אתה מזהה עבירות, ואני לרשותך יעצור. בכיוונך יש רכב שעקף משאית, תעצור אותו, אני אקח להתראה. בשעה 10:13 ביצע עקיפה של המשאית, התחיל את העקיפה בקו מקטעים בצבע לבן וסיים את העקיפה בקו לבן. שאין לך הרבה עבירות, זה חשוב, תשמור על הקו הזה. הנה, עוד אחד עם טלפון. פח אדום מלא, רכב לא מציית לרמזור אדום, מוצא אווירה. תקופה בפס לבן מלא של השברולט, גם חזר בלבן, פס לבן מלא. יצאת על עקיפה בפס לבן, אתה יצאת בפס לבן מלא וחזרת בפס לבן מלא. עבירה מאוד חמורה, בכביש כזה מסוכן. חבל, אתם צריכים אחרי נופש להגיע ולחזור הביתה בשלום. זה הזמנה לבית משפט עם 10 נקודות לבית משפט בבאר שבע, ב-15 לעשירי. אתה יכול להסתכל, אתה תקבל הכל, יכול להמתין באוטו כמה דקות, אני משחרר.